פרשת מצורע. אנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד. כל כולו רחום וחנון. אנו נקראים בנים של הקדוש ברוך הוא. בנים אתם לשם אלוקיכם. לכן אנו יודעים תמיד בכל התורה כולה, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לאדם, הכל זה בחשבון, הכל זה בכיוון נכון, הכל לטובת האדם. גם שהאדם עבר עבירה, פגם, אכל איזה מאכל של איסור, עובר עליו, לאו מהתורה, יש תעריף, יש עונש, מלכויות. אבל יש עונש אחד שהתורה כותבת ומרחיבה בהרחבה גדולה. והדבר הזה צריך ביאור גדול מאוד מאוד מאוד. ומה הדבר הזה? התורה אומרת, פתאום אדם רואה, יש לו נגעים. מה זה נגעים? כל הגוף שלו מקבל סימנים, כחולים, אדומים, מגרד לו, הולך לרופא, רופא לא יודע מה זה. על פי חוק הרפואה אין לזה שום הסבר. למה בן אדם ביום בהיר, בן אדם מכובד, עובד, בעל הבית, פתאום מרגיש כל כולו מחלה שנקראת צרעת. מצורע. והתורה אומרת, איך מבחינים בזה? בא אל הכהן, הכהן רואה אותו, אומר לו, תשמע, תמתין שבוע ועוד שבוע. זה נקרא צרעת. זה סוג אחד של צרעת. אבל יש עוד צרעת. לא רק באדם. צרעת בבגדים שלו. פותח את הארון, חליפה לפסח, יפה ולבנה, מסתכל ורואה שם סימנים, סימנים, על הבגדים שלו. כל מיני צורות, שוטף, שם סינטבון, חומרי ניקוי, הבגדים האלה, משהו משונה. עוד פעם בא לכהן, המתין מסתכל, צרעת הבגד. הבגדים בצרעת. יש עוד צרעת, רגע. צרעת הבתים. בא לבית שלו, ככה בית נראה טוב, מסויד, מסתכל ורואה, סימנים בקירות, קירות שלא סימנים. אתה חושב, אולי זה נזילה של אינסטילציה, משהו. בא אינסטילטור, מגיע קבלן בניין, והסימנים האלה מהקיר, לא יוצאים כל הזמן. בא כהן, סגור את הבית שבוע, נראה. אחרי שבוע, לא פסע נגע. זה נקרא נגעי בתים. מה עליו לעשות? תורה אומרת, קודם כל, יוצא חוץ למחנה, עומד בחוץ, לבד. בדד יושב. האדם יושב לבד. רבותיי, על מה התורה שלנו? שהיא כולה חסד ורחמים. האדם הזה קיבל עונש של צרעת. על מה? הגמרא אומרת, בעוון לשון הרע. אדם שמדבר לשון הרע על השני, על החבר שלו. לשון הרע דיברת? מה זה לשון הרע? ככה הוא עשה? ככה אמר עליך? ככה דיבר איתך? אתה מוציא שם רע על החבר? מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לך צרעת. מצורע זה מוציא רע. מי שפוגם בדיבור שלו, הקדוש ברוך הוא על זה לא מבטר. לא מבטר. פגם הלשון, בורא עולם נתן לך כוח לדבר
דברים טובים של תורה, ברכות. מה אתה מסכסך בין אנשים? סכסכת בן זוג. מה אתה אומר לבעל? מה, אשתך לא עשתה לך ארוחת ערב? לא חיפשה לך את הבגדים? זה לא מגועץ. מה אכפת לך? מה אכפת לך? זה גורם פירוד בין אנשים. אתה הפרדת בין אנשים, בין איש לאשתו. אותך גם מפרידים. שב בחוץ למחנה מושבו. בורא עולם מחמיר על הדיבור של האדם. כמה צריך להקפיד. איך אמר שלמה המלך? מוות וחיים ביד הלשון. הלשון של האדם הקטנה הזאת. זה לשון, אין שם עצם. זה רק בשר. ואותה לשון הזאת, היא יכולה לעשות מוות וחיים ביד הלשון. הקדוש ברוך הוא הביא במנוח מבול לעולם. מבול לכל צונמי, הרס את העולם. מבול ראשי דברות, מבול, מם בית ובלמד, שדבות מם מבית, וחיים ביד לשון. אדם לא יודע כמה הדבר הזה חמור. איך הפסוק אומר? שומר פיו ולשונו. שומר מצרות נפשו. מה זה שומר פיו ולשונו? הלשון הדיבור, מה זה פיו? לפעמים שואלים אותך, תגיד לי, הבן אדם הזה, אני רוצה איתו לעשות עסקה. הוא נאמן או לא נאמן? הוא אדם אמין, אדם ישר. מה אתה אומר? אני לא מדבר לשון הרע, אתה אומר לו. לא דיברת, אבל הרסת את השני. או אל תשאל אותי. לפעמים הדיבור שלך, צורת הדיבור השני מבין שאדם הזה הוא לא נאמן. הרסת אותו. הוא צריך עסקה, להתפתח. חתן. שואלים אותך על הבחור. איך הוא? מה דעתך? אתה לא עונה. כלום. הפסוק אומר, כי באפם הרגו איש. באפם, פירוש הוא בכעס. כך הפסוק אומר, בכעס הורגים לאדם. הוא מפרשים. באפם אפשר לפעמים להרוג בן אדם בתנועת אף קטנה. תגיד לי, שואלים אותך, הבחור הזה הוא טוב? הוא נאמן? אתה עושה תנועה באף? לא דיברתי. אתה הרגת אותו. כי באפם הרגו איש. בו העולם יודע שבגדלך, הדיבור שלך, ככה גרם, סכסוך בין אנשים, בין איש לאשתו, בין אב לבנו, הדיבור הזה הקטן. זה בו העולם לא מבטח. על זה האדם הזה מקבל צרעת, מפרסמים אותו ברבים, עד שיחזור בתשובה. כי האדם הוא מובדל מבעל חיים. איך הוא מובדל? מה ההבדל בין בן אדם? לכבש, לפרה, כוח הדיבור. בו העולם נתן לך את הפה, את הלשון, לדבר דברים טובים, לא דברים חס ושלום לקלקל. לשון הרע זה אחד הדברים הכי קשים והכי גרועים שיש בעולם. ואנו חושבים, זה פשוט, מה אמרתי, מה עשיתי. איך אומרים? אתה נותן מכה לבן אדם, שברת לו אולי עצם, מקסימום. עצם שברה לו, אצבע קטנה. היא תתרפא עם הזמן. עם הזמן תתרפא העצם. דיברת עליו, הוצאת עליו שם רע, שום רופא לא יצליח לרפות את השבר ששברת אותו בפה שלך. מוות וחיים ביד לשון. בואו נראה עד כמה הדבר הזה חמור. אנו חיים בבית עם אישה, עם ילדים, עובד ומעביד. מי יתיר לך? מי יתיר לך לדבר על אשתך? לאמא שלך. אחרי החתונה, האמא שואלת,
איך אתה נראה? רזית. אתה נראה מאוד. מה צריך להגיד? אמא, ברוך השם, הכל בסדר גמור. הכל מצוין. לא תגיד, מותר לי לספר על אשתי לפני אמא שלי גם כן. זה לשון הרע. לשון הרע גמור. וכמה זה חמור. בואו נראה בעם ישראל. כמה הדבר הזה כל כך, כל כך בעוכרנו. נראה אחד לאחד. כמה הדיבור והלשון הרע קלקל והרס עולם. כל גלות מצרים, כל מה שעם ישראל הלכו לגלות במצרים. איך זה התחיל? יוסף ואחיו. האחים, השבטים הקדושים, שנאו את יוסף. ולמה? התורה אומרת, ויבא יוסף את דיבתם רעה אליהם. יוסף הצדיק דיבר. קשה לנו להגיד, אבל הוציא דיבה, ככה הם עושים. אוכלים בבר מן החי, לא מכבדים בני השפחות, לא משנה, כל מיני דברים שיוסף אמר. פגם בדיבור שלו. יוסף הצדיק פגם בדיבור שלו. מה נגרם מזה? וישנאו אותו אחד. לא יכלו דברו לשלום. לבור זרקו אותו. גלה למצרים. אמנם הכל חשבונות שמיים, אבל מה השורש? לא שמר את הפה שלו. נראה הלאה. משה רבנו יוצא לראות מה קורה במצרים. יוצא, מבקר, מסתכל, משה אצל פרעו, גדל אצלו, ותורה מספרת. משה רואה איך שמצרי, איש מצרי, מכה יהודי, עברי. משה מסתכל, שמאלה וימינה, מה? המצרי הזה הורג את המכת היהודי? ואיפן כה וכה, מסתכל שמאלה וימינה, וירא כי אין איש, דרשו חכמנו, משה הסתכל ברוח הקודש, וראה שמהמצרי הזה לא יצא ממנו אף אדם שיתגייר, מצרי יבש. בלי המשכיות. מה עשה? הרג את המצרי. איך? הוא מכה יהודי. אמרו חכמנו, איך משה הרג אותו? במה? משה רבנו השתמש בשם המפורש, שמות הקודש. מי שמבין בזה, קודש קודשים. והרג אותו. והתמנהו בחול. חיסה אותו ונגמר. למחרת משה יוצא. ורואה שני אנשים עברים, שני יהודים רבים ביניהם. רבים, מכות. ויאמר לרשע, למה אתה כרעך? למה אתה מכה אותו? הוא מסתכל על משה ואומר לו, משה, הלהורגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי, אתה רוצה גם אותי להרוג? כמו שאתמול הרגת? משה מסתכל. מה? התפרסם הדבר, דיברו עליי? מה שאני עשיתי? זה מפורסם? אמר משה, אכן נודע הדבר. אמרו חכמנו, מה פירוש שמשה אמר, אכן נודע הדבר? אמר משה, אני מתפלא, עם ישראל, עם הנבחר, אנשים מבינים, אנשים מתורבתים, בעלי רמה גבוהה, איך הם משתעבדים לפרעו? איך המצרים משעבדים אותם? שולטים עליהם, איך? למה? עכשיו שאני יודע שיש ביניהם לשון הרע, אחד על השני מדבר, עכשיו נודע לי את הסיבה שצריכים להיות במצרים תחת שעבוד פרעו. אכן נודע הדבר, נודע הדיבור שהם פגמו, בגלל הלשון הרע. מפרסמים מה הוא עשה? דיברתם עליו? הנה. זה התוצאה של גלות מצרים. לכן מעניין מאוד
כשתקנו את כוח הדיבור, לא פגמו בדיבור, באה הגאולה. ומה הרמז? משה כשחזר לגאול אותם, היה בגיל 80 שנה. 80 זה עוד פה. פה זה 80. לרמוז שהפה שלהם תוקן כבר. לכן פסח ברמז, בלשון פה, סח, פה מדבר דברים נכונים. שם אחד גימטרי החיים. לא מדבר בלשון הרע. אז באה הגאולה. כל זמן שיש לשון הרע על השני, אין גאולה, אין כלום. אנחנו רואים כמה הדבר הזה חמור. עם שלם, עם מיוחד, הכל טוב מאוד. אבל אם פגמנו בלשון הרע, אחד על השני מדברים, מפרסמים, הכל אין זכות קיום בצורה נכונה. זה הפגם הדיבור, פגם הלשון שלו. נראה הלאה. היינו צריכים להיכנס לארץ ישראל. יצאנו ממצרים, הרי הניסים ונפלאות, באים לארץ. מה התורה אומרת? 40 שנה היו במדבר. במקום? לבוא לארץ מיד. 40 שנה, כל הדור ההוא. וכולם מתו. אותו דור. למה? מה קרה? יש עונש חמור, למה? התורה אומרת, שלחו 12 מרגלים לתור את הארץ. לראות, לתור, תייר, מסתכל, תראו, בעיונות הארץ, מהמקום, מאיזה גביר, וכו' וכו'. המרגלים היו 40 יום בארץ. שיבור, חוזרים בחזרה, הוציאו דיבה רעה על ארץ ישראל. אמרו, ארץ אוכלת יושביה, איזה מדינה זאת, איזה אדמה, כולם מתים כל יום, איזה דיבורים. איזה דיבורים קשים על הארץ, איזה דיבורים. הקדוש ברוך הוא עשה בכוונה שימותו כל הכנענים, יעשו לוויות, ולא ירגישו שיש פה אנשים זרים באים. להסיח את דעתם. ועוד סיבה, כדי לגמור כמה שיותר מהר, פחות אנשים, פחות כנענים. השם עושה להם טובה, והם הוציאו דיבה על הארץ. ויבכו העם בלילה ההוא, בכו כולם, כל העדה בכתה. אמרנו הקדוש ברוך הוא, אתם מדברים על ארץ ישראל, לשון הרע? שערו במדבר, שערו במדבר, 40 שנה. כל הדור הזה מת. איזה עונש. ועל מי דיברו? על אבנים, על ארץ ישראל. קל וחומר עד בני אדם. איך פעם מישהו אמר? שואלים אותך, תגיד לי, משה יש לו חנות ותכשיטים לבגדים, יש לו סופר, איך הסחורה שלו? פג תוקף. היא לא סוג א', זה חיקוי. הרסת אותו. מה יש? דיברת על הסחורה. זה לשון הרע. מי תיר לך לדבר על הסחורה של השני? איך היא נראית? הסחורה זה האדם הרי. סחור, סחור. האדם מה שהוא קונה, זהו, אתה אומר, אם היא סוג ד', סימן שהאדם הוא סוג ד'. מה אתה מדבר לשון הרע על הסחורה? הוציאו דיבה על ארץ ישראל 40 יום, 40 שנה במדבר. כמה זה חמור, כמה זה חמור. נראה הלאה, נראה הלאה. מרים הנביאה. אין לנו מושג, איזה צדקנית, מרים הנביאה, שבזכותה זכינו לבאר של מרים, למים לשתות. מה אתה רואה מספרת? משה רבנו, היה נביא, איש אלוקים, והנה, קיבלו עוד כמה אנשים נבואה. תורה מספרת על אלדד או מדד, קיבלו נבואה. שמעה אשתו של משה, כל הציפורה, שאלה נביאים, אמרו, יבואוי. מה קרה? מסכנות הנשים שלהם. אמר לה מרים, גיסתי, למה הנשים מסכנות? מה קרה? אמרה, אני אשתו של משה. מאז שמשה נהיה נביא, הוא פרש ממני. הוא עסוק רק בנבואה, בשכינה. עזב אותי. גם עכשיו אני מסכנות, יעזבו אותם. אמר מריה, מה? משה עזב אותך? כבר שהוא נביא? הרק
במשה דיבר השם, גם אני נביאה. אני גם נביאה. אני נשואה עם בעלי, חי הבית. איך משה עוזב את אשתו ככה? דיברה על משה רבנו. דיברה לשון הרע עליו. מה קרה לה? מיד, וישמע השם. בורא עולם שומע. והנה מצורעת כשלג. מרים קיבלה צרעת. על מי מדובר? מרים, אחותו של משה רבנו. מרים הנביאה הייתה. וכי התכוונה משהו לרעה. להוציא משהו לא טוב. אין ויתור על זה. אדם שמדבר לשון הרע הוא פוגם. מוות וחיים ביד הלשון. אמרו חכמנו, רבי ינאי, ישב בישיבה. והוא שומע בחוץ אחד מכריז ואומר, איזה רוכל. מן בעי סם חיי. יש לי המצאה, אני, יש לי סם של חיים. היום יש כל מיני משחות, אה? משחות פלא, משחות לא פלא. לתיקוני צוואר, לצמיחת שערות, אנשים מכריזים, כל פרסומות. הוא צועק. יש לי סם של חיים, מן בעי סם חיי. מי שרוצה לקנות סם של חיים. בעיניי מסתכל. מלא אנשים מסביבו, מלא אנשים. גם הוא ירד, לא רואה, סם של חיים. רק ראה אותו, אמרו, מה אתה יכול להציע לי? אמרו לו, כבוד הרב, זה לא בשבילך. זה לאנשים אחרים. טוב, תגיד לי מה. אמרו, תשמע, פתח ספר תהילים. ויראה לו פסוק. מי האיש יחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב. מי האיש יחפץ חיים, איזה אדם רוצה את החיים, אוהב ימים לראות טוב. מה המשך? נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. נצור. תנסה את הלשון שלך, לקשור אותו. נצור לשונך מרע, וגם את השפתיים לא תדבר. אמר רבי ינאי, כל ימי חשבתי, ולא הבנתי את הפירוש. חשבתי שבעולם העליון השכר, לא. אוהב ימים כאן, בעולם הזה וגם בעולם הבא. אוהב ימים לראות טוב. אדם שיודע לשמור את הפה, את הלשון שלו, בורא עולם, הדבר הזה, זה כל האדם. מה הפה שלך, זה מה אתה, בדיוק. ונראה הלאה. אמרו חכמנו, בימי דוד המלך, שאול המלך, צדיקים, היה מלא תורה, מלא חסד, מלא תורה היה שם. יוצאים למלחמה, ונרגים. נפגעים, פצועים, פצוע קל, פצוע קשה, כל מלחמה נפגעים. תקופה אחרת, תקופת אחב המלך, אחב זה אחד המלכים שבתקופה שלו עבדו עבודה זרה. אשתו הייתה איזבל, קראו לה, המפורסמת, המרשעת. והם רדפו את כל בני הנביאים. בני הנביאים זה פירוש שהיו אנשים שלומדים נבואה, לומדים נבואה, יושבים ולומדים, כל היום פה לא. היא חיסלה אותם, לא השאירה אף אחד. עבודה זרה. יוצאים, נלחמים, חוזרים שלמים. ברוך השם, אף אחד לא נפגע. עכשיו את הגמרא, למה? איזה, מה הגן עליהם? איזה זכות היה להם? בגלל שלא היה ביניהם לשון הרע. לא ידע לתוריה, לא לשון הרע, עבודה זרה, חושב הוא מבטר, הלשון הרע, לא מבטר. דור של שאול ודוד, לומדים תורה, יש דיבורים אחד על השני, זה הרס הרסים. כאן, דורו של אחאב. ומה היה, מה הראיה שלא היה לשון הרע? איי, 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 איי. כתוב ששר האוצר של אחאב קוראו לו עובדיה. עובדיה היה ירא אלוקים, צדיק גדול לעובדיה הנביא. והוא ידע, יש נביאים שאין להם מה לאכול, רוטפים אותם.
אז הוא לקח עליו, על עצמו, 100 בני נביאים. שם 50 במערה, עוד 50 במערה. ונתן להם על חשבונו. תלמדו, תאכלו, תשתו, תעסקו בקודש. אני אתן לכם הכל. ארוחת בוקר, צהריים, ערב, חגים, הכל עליי. וכך היה. ועוד לוקח, מעביר בשקט. והנה יום אחד נגמר הכסף, אין לו יותר לשלם. חסכונות הוציא, אין לו מה לעשות. לא הרים ידיים. הלך לאחיו, אמר לו, אדוני המלך, אני רוצה הלוואה, תן לי הלוואה, דוגמה 100,000 רובל, הלוואה. אמר לו, אחיו, תגיד לי, מי ערב לפירעון? אמר לו, יש לי שתי בניי, שתי ילדים, ילדים טובים, נראים טוב, חכמים, הם ערבים לפירעון, אם לא יפרח, קח אותם לעבדים. בסדר. קיבל את הכסף, חתם ערבות על הבנים שלו. והלך וחילק, המשיך, אמר להם לבני הנביאים, תלמדו ותעסקו בתורה כל הזמן. והנה עובדיה נפטר. ואין כסף לשלם. והנושה הגיע, דופקים בדלת מהמלך, גברת, איפה הכסף? בעלך נפטר, זה לא העניין שלנו. אם לא, ניקח את שתי הבנים שלך לעבדים. מה היא תעשה? אומר הפסוק, ואישה אחת מנשי בני הנביאים צעקה אל אלישע לאמור, עבדך אישי מת. אני אסביר לכם את זה. אומר המדרש, מה עשתה אשתו של עובדיה המסכנה הזאת? הלכה אל בעלה בקבר, ובכתה, עובדיה, השארת אותי לבד. הבנים פה, עוד מה תיקחו אותם. אמרו חכמנו, יצתה בת קול מהקבר, קול, דיבר אליה. אשתי היקרה, לך אל אלישע הנביא. אלישע הנביא ייתן לך את הפתרון. היא נבלה, מה זה צעקה מהקבר, כן, זה לא פשוט. זה לא דמיונות, זאת אומרת, אין פה איזה... היא רצה אליו לאלישע, צעקה אליו, אמרה לו אלישע, כן, בדי, מה את רוצה? אני רועדת, הייתי שם בית העלמין, ובעלי ככה דיבר אליי, קול יצא מהקבר. על מה? אתה יודע, עבדך אישי מת, הרי אלוקים. והנושה בא לקחת את שתי בניי לעבדים, רוצה לפועל. כן, אומר לה הנביא, תגידי לי, ביתי, מה יש לך בבית? איזה משהו? כבוד הנביא, כלום אין לי. הבית ריק, אין לי כלום, חרפת רעב. אולי משהו, כן, יש לי אסוך שמן, בקבוק קטן של שמן, שבעלי השאיר את זה. או, יופי, אמר לה. קחי את הבנים שלך, תאמרי להם, שיאספו מכל השכנים מסביב, חביות ריקות, חביות גדולות של ריקות, פחים, ג'ריקנים, כל מה שאפשר למלות, תמלי את כל הבית שלך. תמלי את הכל. תבואי לבית, תסגרי את הדלתות, תעשי הפלה. אבל לא יראה כלום. ואז מה? ואז מה? תקחי את האסוך שמן הקטן הזה, את הבקבוק הקטן, ותשפיחי, ותמלי את החביות. חבית אחד, שנייה שלישית. מה? ככה תעשי. ואז, כשיגמר, תמכרי את זה. בכסף, תבדי את הבנים שלך ותחי בנותיו. מה זה, אסוך שמן ככה לעשות? לא שאלה שאלות. מי אמר ואיך אמר? הנביא אומר לה. חלה, בנים, בניי, בואו. תאספו, ככה אמר הנביא. תביאו את כל הבית, מלא, מלא, מלא. פחים, חביות, גדולות. מילאו את הבית, ככה קומות, קומות, קומות. אמר לסגור את הדלת, כמו שהנביא אמר. והיא לקחה את הסוך שמן הקטן, בחבית ענקית, שופכת, נוזל, נוזל, נוזל ונוזל, חבית ראשונה, שנייה, שלישית, ככה, מדפים. כל הבית התמלא חביות עם שמן, אבל לא שמן מעורבב, שמן זית זך משמיים. אמר לבן שלה, אמא, נגמר, אין יותר כלים ריקים, ויעמוד השמן, עצר. ואז,
לא מאמין איזה נס, נס השמן, המפורסם. מכרה את זה, ואז יהיה לה שפע, הבנים שלה קיבלו את הכסף, המלך קיבל, ואז נשאר לה. רבותה, למה דווקא בשמן נעשה הנס? הוא חכמנו, כי בעלה, אלישע הנביא לקח שמן למאור, נתן לבני הנביאים ללמוד תורה, על ידי אור, לא היה כמו היום פנסים, תראה להם שמן. נשאר שמן של זכות של תורה, זכות של תורה אף פעם לא נגמרת. זה רצה להראות לנביא. בעלך השקיע בתורה, זה נשאר נצח, נצחים גם בעולם הזה. אבל מעניין, למה אמר לה לסגור את הדלתות, שלא יראו אף אחד, הפלה? שלא יסתכלו עלי אנשים. ואז מה יש? אם יסתכלו, יעשו עין הרע. וזה יכול להשפיע גם לנס של הנביא, עד כדי כך. בכל אופן, ואף אחד לא פרסם שהנביא עובדיה נותן, מחזיק עליו מהבני הנביאים, בזמן שאחיו ואיזבל חיפשו לחסל אותם. למה? לא היה לשון הרע בתקופה ההיא. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם, אכפת לו מאדם. כמה אתה שומר את הלשון שלך, לא מדבר על אחרים, תשלם. תלמד, תלמד תורה, תתפלל. עסקים, דיברת לשון הרע, פגמת באנשים אחרים. לפני בורא עולם, אתה פגום. מוות וחיים ביד הלשון. כמה דבר הזה גדול. אנחנו חיים בבית, חיים בחברה, חיים שכנים עם אנשים. תשמור על הפה, תשמור על הפה שלך. אל תדבר. מה אומרת, מה האומנות של האדם בעולם הזה? האומנות, מה? לנצח על ידי אלם. האומנם אלם צדק דברון, אלם, תעשה עצמך אלם. מה אומרת, כתוב בזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם הייתי בשעת מתן תורה, הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא, שיעשה לבן אדם שתי פיות, פה ועוד פה. אחד, דברי תורה לבד, והשני, רק דברי חול. אמרו לו, אם פה אחד יש לו, והוא לא שומר אותו, אם היה שתיים, היו מדברים שתיים לשון הרע. פה אחד כולי ואולי. איך אומר דוד המלך? פסוק בתהילים. מה ייתן לך, ומה יוסיף לך לשון רמייה? שימו לב טוב, כל האיברים שלנו, האף, האוזניים, הכל זה אדם רואה בחוץ, רואים אותה, האיברים. הלשון הוא בפנים, לא רואים אותו. הוא גם בפנים, יש עליו תחניכיים, שיניים, שפתיים, וגם שפם אולי, כן? כל זה סורגים, סורגים לעצור אותו. אומר דוד המלך, מה ייתן לך ומה יוסיף לך? מה אני עוד יכול להוסיף לך דברים שישמור אותך? לשון רמייה. כמה לשון הזה רבותיי כל כך חמור. היה מאוד מעניין סיפור שקרה לא מזמן. אחד המורות, מורה בסמינר, מורה לבנות, בא בנסיעה מירושלים לבני ברק. אישה חשובה ישבה בספסל מאחורה, ולפניה ישבו שתי בנות, בנות 20, בנות טובות מאוד. אבל מה? יש להם פלאפון ומדברות, ענה גם שומע את הדיבור שלהם, מהסוף להתחלה. היום פלאפונים, מה אתה מדבר בכל רע בפלאפון? דבר בשקט, צריך לשמוע אותך. טוב, מה הייתה השיחה? אומרת, את שמעת? אתמול בערב התארסה מירי ברקוביץ', למשל, עם בחור בשם יצחק. יצחק ברנשטיין. בחור מצוין, בחור טוב, ישיבה טובה. אני לא מבינה. איך הוא הסכים להתארס איתה? היא בחורה לא מסודרת, לא שומרת, לא מתפללת. דיברה עליה, בקיצור דיברו מירושלים עד בני ברק, על הבחורה שהתארסה אתמול. איך הבחור לא שם לב? כזאת בחורה. אוטובוס נוסע, הגיע פה לבני ברק, בתחנה הראשונה, אבא שומר, כמה האישה, אמר להם, תודה רבה, אני מודה לכם, מאוד מאוד. מה, אני מודה לכם? אני האימא של הבחור.
ובגלל זכותכם ניצלתי, ברוך השם. אני את השידור הזה מבטלת, שוברת אותו. הם לא האמינו, מה? אנו נפגע בחורה? לא, גברת, מה פתאום, בחורה טובה, סתם דיברנו. תודה לכם, ידע עם התחנה, ידעו אחריה. והלכו אחרי חצי שעה, דיברו אותה, לא נכון, אנחנו סתם דיברנו, אתה יודע, אתה תאמין לי, בחורות צעירות, חצי שעה התחננו, חס ושלום, מה, אנחנו נגרום בדול שידוך? עמדה אמר להם, תראו, אני לא אמא שלו, ולא מכירה אותו בכלל. באתי להגיד לכם, כמה זה חמור, הדיבור השון הבא. יכל להרס שידוך, ואת לא מרגישה מה שעשית, לא ככה? הנה, אם זה את אמא שלו, והיה מקרה אמיתי, במקרה לחנך אתכם, לומר לכם, תשימו לב טוב פעם שנייה, מה את מדברת על מישהי אחרת? מה אתה מדבר עליו? לשון הרע, את יכול להרוס משפחות שלמות, בית שלם יכול להרוס. אחד מגדולי הצדיקים, פעם התארח באיזה מסעדה בערב, באכסניה. נו, ביקש קוסטה לשתות, הוא יושב יותר ולומד משהו. והנה הגיעו קבוצה של 20 חסידים, 20, באים, חשובים, חסים לאכול ארוחת ערב דשאלה. מתיישבים, בא בעל האולם, בא לאכסניה, מה יש לך משהו בשרי? הוא אומר, תפריט, זה וזה וזה וזה. תגיד לנו, יש לך הכשר על הבשר? כן, תראה לנו זה הכשר. בתעודה, שאתה בדץ. טוב, הכשר על העופות, תעודה. הכשר על הירק, תעודה. הכל תעודות. מראה להם הכל, הכל, הכל. 20 דקות בדקו אותו, כל פרט, מי חתם על התעודה, פג תוקף, הכל מסודר. נו, תחיד לנו מנות כאלה וכאלה, עשה הזמנה. דרך שומע. בינתיים, עד שהאוכל מוכן במטבח, דיברו ביניהם. על מה דיברו? זה על זה, וזה על ההוא, לשון הרע בקיצור, ככה שיחת לשון הרע. שיחת לשון הרע. הרב שומע, קם, אמר להם, סליחה, כן, מה הרב צריך? אמר להם, תראו, לא מספיק הכשר על מה שמכניסים לפה, על האוכל. צריכים הכשר על מה שמוציאים מהפה. אתם ביקשתם על כל דבר. הכשר הבדץ, מהשוחט וכו' וכו'. זה ביקשתם, על אוכל שמכניסים. למה לא ביקשתם הכשר מעצמכם לא להוציא מהפה מילים לא נכונות? מה אתם מדבר שלא נראה? דיברת על ההוא מקנה, מה מחר, מה יוצא לכם מזה? הסתכלו עליו, נכון, נכון, נכון. אנו חושבים לפעמים, מה עשינו? מה דיברנו? אתה לא יודע מה. אתה יכול במילה קטנה. המילה, מילה ראשי דיבות, מילה של דיבור, נכון? מילה של דיבור, ראשי דיבות, מילה ראשי דיבות, מם. מי יעלה לנו השמיימה? על ידי מילה שלך, דיבור, אתה עולה לשמיים. מי? מילה. מי מיודע מדי. מי? יעלה לנו השמיימה. מילה, גימטריה, 85, פה. פה, 80, זה גימטר מילה. וסופי תיבות, מי? נגמר ביוד? מי? יעלה, נגמר עוד ה', לנו ו', שמיימה ה'. יוד כ' ו' כ', שם השם, יוד כ' ו' כ'. הדיבור שלך. אתה מתקשר אל בוא העולם ביחד. מעניין מאוד. אמרנו בהתחלה, המילה מבול, ראשי תיבות, מוות וחיים ביד הלשון. במנוח, השם מציל את נוח. בנה תיבה, היה בתיבה, והעולם כולו נמחק במים, הכל הלך. תורה אומרת, כמה אורך התיבה, האורך שלה, הגובה והרוחב. 300 אמה, 300 אמה היה אורך התיבה, 50 רוחב ו-30 קומתה, הגובה. שוב פעם, 300, 50 ו-30. המילה לשון, בלי וב, למד שינון. למד זה 30, כנגד גובה הטבע, לשון. שין, 300 אורך הטבע. נון, כמעט רק 50, רוחב הטבע. המילה לשון. להגיד לך, תזכור טוב. המילה עצמה, תזכור מה קרה בימי המבול. מוות וחיים ביד לשון, זה מבול הביא לעולם. אגב, לשון, לשון לש. אתה בצק, אתה אוכל, הכל ועושה. תלוש את האוכל.
אל תלוש בני אדם, אל תדבר עליהם, אל תדבר על בני אדם, אל תפגום בדיבור שלך. אם אדם יודע שהוא פוגם בדיבור שלו, כמה דבר הזה חמור. מעניין מאוד. רחל אמנו, רחל אמנו, הזכות שלה, מה? שתקה ולא דיברה. לא דיברה. יום החופה שלה. אמר ללבן, רחל, תסמנה תורידי, שלקלה תני ללאה. לא דיברה מילה, כלום. הנה, אני לא מדברת לשון הרע על אף אחד בעולם גם כן. כמה צריכים להתבונן ולהסתכל לדעת. תמיד זה שלום בית, לא מדברים, שותקים, שומרים. אז הדיבור בועל את כל הבית. גם מה שאתה חושב, אתה צודק. אל תדבר, אל תגיד. הוא מאוד מעניין. הסיפור המפורסם שמביאים אותו תמיד. פעם המלך, באחד המקומות, רצה לראות איך העם שלו מתנהגים, תוחלת החיים, כמה הם חיים, אני אסתובב ואני אראה, יוצא. הולך מעיר לעיר, מכפר לכפר, ואני רואה, בונים בניין, אדם מבוגר, שיער שיבה, מרים ארגזים, מרים ריצוף, ויש לו כוח. הולך להסתכל. שלום אדוני. כן, אדוני המלך. בן כמה אתה? אני בן 70. איך את יכול להרים כזה גובה? אמר לו, אדוני המלך, שאלה טובה שאלת. לך תשאל את אבא שלי. יש לי אבא בן 90. יושב שם אבא, הוא ילך אליו ותשאל אותו, הוא יגיד לך, מה הסוד החיים שלנו, שאני בריא? המלך הולך, לפי הכתובת. הוא רואה שם, גם בן אדם, חסון, רציני, אבל מרים ארגז פה, ארגז שם. שם אדוני, מה שמך? הבן שלך שלח אותי אליך לשאול, איך אתם, ברוך השם, בלי עין הרע, נראים בריאים? מה סוד החיים? אדוני המלך, סוד החיים? שאלת אבא שלי, מה? יש לי אבא בגיל 110, לך תשאל אותו, הוא חינך אותנו, וזה הסיבה שאנחנו נראים, איך ברוך השם בריאים וחזקים. טוב, הנכד בן 70. הלך לאותו מקום, רואה, אוהל גדול, נכנס המלך, אדם זקין יושב שם, חסון, מבוגר, 110, נראה טוב. אמרו לו, שלום עליכם, תראה, הנכד שלח אותי לבן, הבן אליך, כן. איך זאת החיים שלכם? אתם בריאים וחזקים, מה? בוא, יושב, יושב את הקפה בינתיים. אותו אדם, בן 110, אומר לה, רוזה, לאשתו, בואי. אישה מבוגרת, בוא, כן? אומר לה, תראי, יש פה אורח חשוב, תביא אבטיח. אבטיח טוב אני רוצה. הלכה מיד הישר, תביא אבטיח גדול. מביאה לו את זה, מסתכל, נותן כמה דפיקות. אמר לה, רוזה, זה אבטיח. תביא משהו מתוק אני צריך, לא כזה. טוב, טוב, קח את זה בחזרה. חזרה עוד פעם, קח בבקשה. קח את זה, נותן לו עוד פעם. רוזה, אמרתי לך, אבטיח טוב, זה, אני רוצה בלי גרענים, לא כאלה, יש פה אורחים חשובים, תביא לי אבטיח מהמיוחדים. בסדר, בסדר. עוד פעם הלכה, פעם שביעית, הביאה לה. מסתכל, זה אבטיח, טוב, רוזה, אשתי עברייה, לקח סכין, חותך לשתיים, תראה, אני יכול לקרוא לה, אבטיח טוב. כלומר, תגידי, בסדר, אבל מה התשובה? סוד החיים שלך, שתקל לבריאים. אמרו לו, תראה, אני אגיד לך. אבטיח זה התשובה. מה, אבטיח? לאכול? אמרו לו, לא, לא, לא. תראה, אמר לו, יש לי אבטיח אחד בבית, אין לנו כמה. כשאמרתי לה, תביא אבטיח אחר, לא אמרה, אין? מה אתה אומר לי? הלכה, החזיר את אותו אבטיח בחזרה. שלוש פעמים אותו אבטיח החזירה לי. והיא לא אמרה לי, אף פעם אין, אתה לא יודע מה אתה מעבד אותי. זה סוד החיים שלנו. גם במצב הזה, לשמוע על השתיקה של האדם. השתיקה, רבותיי, ראינו היום, קצת, קצת, דבר מעניין, אבל חשוב, הפה שלנו, לשמור אותו, שנברך לבורא עולם בפה, רק תברך את החבר, תברך את השכנים, ולעולם לא תוציא לשונה על אף אדם בעולם, גם לא על הסחורה של השני, רק תברך ותהלל. יהי רצון שנעשה רצונו כרצונו, נעבדו בלבב שלם, והפה הזה רק יהלל את הקדוש ברוך הוא, נראה בימינו, אמן ואמן.